מודל ISLM, מודל קנסיאני, נתאר משק סגור עם ההנחות הבאות. C, הצריכה הפרטית, תלויה ב-YD. YD זה למעשה תוצר פחות מיסים ישירים. G קבוע, T קבוע, מצב של אבטלה, למעשה תעסוקה מלאה גדולה משיווי משקל של הטווח הקצר. ההשקעות תלויות שלילית בשער ריבית, והביקוש המצרפי זה למעשה C ועוד G ועוד I, כאשר התוצר, שימושי התוצר מורכבים מצריכה פרטית, מהוצאות ממשלתיות, צריכה ממשלתית והשקעות במשק. נבדוק מה קורה כאשר יש הרחבה פיסקלית במשק סגור, מימון באג"ח. כלומר, הממשלה מממנת את ההוצאות שלה באמצעות הלוואות מהציבור. נראה איך נראה שיווי משקל ואיך אנחנו מתארים את שיווי המשקל. אז מה שיש לנו, יש לנו את שוק הסחורות, שוק התוצר. שוק הסחורות, אנחנו נתאר אותו באמצעות עקומת IS ו-LM, כאשר עקומת IS מתארת לנו למעשה את הביקוש המצרפי, ככל שהתוצר גדל, שהריבית יורד. עכשיו, כשיש לנו את עקומת LM, שעולה משמאל לימין, שזה שוק הכסף, אז למעשה, במשק סגור, יש לנו שני שווקים, שוק התוצר ושוק הכסף, והם מתכנסים בעקומת ה-ISLM. כשיש הרחבה פיסקלית, ג'י גדל, עקומת ה-IS נעה ימינה, אנחנו עוברים מהנקודה A לנקודה B. מה קורה לתוצר? הוא גדל. מ-Y כוכב ל-Y1, תוצר גדל, עדיין נמצאים בהפתלה, כי אנחנו נמצאים שמאלה ל-YF. YF מייצג לנו את המצב של תעסוקה מלאה. אז המשק עובר לנקודה B, בואו נראה מה קורה בנקודה B. בנקודה B זה למעשה תוצר גדול יותר, אז הגידול ב-Y יביא לגידול בביקוש לכסף. אז אנחנו עכשיו מגיעים לשוק הכסף, בשוק הכסף אנחנו רואים, זה שוק הכסף. מה אנחנו רואים בשוק הכסף? ש-G גדל, הביקוש המצרפי גדל, Y גדל, Y גדל, הביקוש לכסף יגדל. הביקוש לכסף זה עקומת L של הביקוש לכסף, זה שער ריבית, זה M חלקי P, כמות הכסף הריאלית. אז שכמות הכסף, כשהתוצר גדל, הביקוש לכסף גדל, עוברים מהנקודה A לנקודה B בשער ריבית גבוה יותר. מה עושה ריבית גבוהה יותר? כששער ריבית עולה, למעשה השקעות במשק קטנות. כשהשקעות במשק קטנות, יש לנו דחיקה של, למעשה דחיקה של השקעות על חשבון גידול בהוצאה הממשלתית שזה G. אז איך נראה דוח מקורות ושימושים? דוח מקורות ושימושים בסופו של דבר Y, Y גדל. C גדל, כי C הוא פונקציה של הצריכה הפרטית של ההכנסה הפנויה. C של YD זה גדל, לכן זה גדל. G גדל, כי התחלנו מהחווה פיסקלית, אבל שער ריבית עלה, לכן השקעות במשק יורדות. אז שימו לב, זאת התוצאה החשובה של החווה פיסקלית במשק סגור, שמצד אחד ה-G גדל, I קטן. אז יש לנו דחיקה מלאה של השקעות. בואו נעשה דוח מקורות ושימושי, דוח היווי הון, כדי לבדוק מה קורה לחיסכון שלנו. אז בדוח היווי הון, מה שאנחנו רואים, הוא מורכב. מצד אחד מ-SB חיסכון עסקי, SG חיסכון ממשלתי, SP חיסכון פרטי והשקעות במשק. אז השקעות ירדו, גם החיסכון הלאומי יורד. מה קורה לנו במרכיבים של החיסכון? איך אנחנו יודעים ש-SP גדל? SP גדל כי זה תלוי בהכנסה הפנויה. כשהכנסה הפנויה עולה, SP עולה. כשהכנסה הפנויה יורדת, SP יורד. ומה קורה ל-CG? SG יורד, החיסכון הממשלתי יורד, למה? כי G גדל, T נשאר קבוע. אז למעשה T פחות G שלילי. לכן זה גדל. עכשיו, אנחנו יודעים שהנטייה השולית לחסוך היא קטנה מאחד, בעוד ש... כל ההוצאה של SG היא בגודל שלה, לכן הגידול של SG גדול יותר
העלייה של SP, הירידה של SG גדולה יותר מעלייה של SP, זאת התוצאה של הנטייה השולית, לצרוך ולחסוך. אז בסופו של דבר אנחנו מקבלים שחיסכון שווה להשקעה ושניהם יורדים בגלל ההרחבה הפיסקלית. אז מה למדנו? שהרחבה פיסקלית מביאה לדחיקה מלאה של השקעות, full crowding out במשק סגור.